אוף, קשה, קשה, קשה. כמה פעמים יצא לכם לשמוע את המשפט קשה, קשה להקליט? נו, קשה, קשה להקליט דיסק, באמת. קשה לצלם וידאו? נו, מוצרי מידע זה נורא נורא קשה. שלום ותודה שהגעתם לכאן. שמי אלי כהן מ-Videotap.tv, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך. ולי לפחות יצא לשמוע את המשפטים האלה, את הביטויים, תסלחו לי, האומללים האלה, עשרות, אם לא מאות, מאות פעמים. והאמת, שזה ממש לא נכון. קל מאוד, קל מאוד להקליט. קל מאוד לצלם וידאו, קל מאוד ליצור מוצרי מידע. והנה את ההקלטה הזו אני יוצר עכשיו עבורכם ממש תוך מספר דקות, מה שנקרא On The Fly, פשוט מדבר למיקרופון, מקליט, ומיד אני אעלה אותה לסאונד קלאוד כדי להטמיע אותה באתר. או שאפשר פשוט לצרף לתמונה שלי, תמונה שלכם, ולהעלות את זה ליוטיוב, ואז יש לכם וידאו שלכם שקל מאוד להפיץ אותו. אז כל מי שמתרץ לעצמו קשה, קשה, זה סתם... תירוץ כדי לשבת על הספה ולא לעשות שום דבר. כי קל מאוד, קל מאוד ליצור מוצ... מוצרי מידע, קל מאוד להקליט דיסק, קל מאוד לצלם וידאו. נכון? כבר אמרתי את זה ואני חזרתי על זה עכשיו פעם נוספת. ואני רוצה להדריך אתכם איך כל אחד מכם יוכל ליצור את הקומפקט דיסק הראשון שלו, את ההקלטה הראשונה שלו, כבר היום, ממש הדרכה קצרה וקלה של בסך הכל כ-45 דקות. ובסופה יהיו לכם מיד את כל הכלים איך ליצור את הקומפק דיסק הראשון שלכם. ולמה קומפק דיסק? מכיוון שהרבה מאוד אנשים אוהבים לשמוע הקלטות ברכב, אוהבים לשמוע את ההקלטות במחשב, אוהבים לשמוע הקלטות אה, בכל מקום שהוא, בין אם זה להפוך אותם ל-MP3 ולהכניס לטלפון הסלולרי או לנגן ה-MP3 הנייד, ולשמוע. ומה אתם, מה כל אחד ואחד מכם יכול להקליט? אם רק תיקחו פסק זמן של דקה-שתיים ותחשבו, מה אני יודע שאני יכול לעזור לאנשים אחרים? מיד תוכלו ליצור רשימה לפחות של עשרה נושאים. כל אחד עם הידע שלו. זה יכול להיות בתחום הקריינות, זה יכול להיות בתחום המחשבים, זה יכול להיות בתחום הבישול, זה יכול להיות בתחום סידור הבית, בתחום הניקיון, בתחום האהבה, בתחום הזוגיות. בתחום הקריירה, עורכות דין, כל נושא שבעולם ולכל בן אדם יש ידע ייחודי, רק לו. לא. אז כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה דבר ראשון, לעצור לעצמכם את החיים רגע אחד, לדקה. בסך הכל, לעצור את מאורץ החיים המטורף לדקה. לעשות רשימה מה אני יודע שאני יכול לעזור לאנשים אחרים. ואז ללחוץ כאן על הקישור, מתחת לוידאו הזה, להגיע למערכת הקלטה שבניתי עבורכם כדי להקליט את הידע שלכם, ליצור ממנו, להפוך אותו למוצר. תעלו אותו לאתר סאונד קלאוד, תפתחו לכם חשבון בחינם, תעלו אותו לשם, תוכלו מיד להפיץ את התוכן שלכם בפייסבוק, באתר שלכם, בטוויטר, או לשלוח אותו לרשימת התפוצה שלכם, ומיד יש לכם את המוצר הראשון שלכם, ממש. בקלות. ומה השלב הבא? השלב הבא הוא ליצור הקלטה יותר ארוכה, אפילו קומפק דיסק שלם, כדי שתוכלו או להפיץ אותו ככרטיס ביקור, או אפילו למכור אותו תמורת כסף. כן, הידע שלכם שווה כסף, ואנשים יהיו מוכנים לשלם לכם עבור הידע שלכם. וזה יהיה השלב הבא. אז השלב הראשון הוא, תלחצו עכשיו על הקישור כאן, מתחת לוידאו הזה, וגם אתם תוכלו ליצור את ההקלטה הראשונה שלכם ממש בתוך מספר דקות. שמי אלי כהן מ-Vidotip.tv, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך. שמחתי להיות איתכם, שמחתי שהייתם איתי ושהקדשתם לי מזמנכם היקר, אז תלחצו עכשיו על הקישור וניפגש מיד במערכת ההקלטה. להתראות.